ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח כהרגלנו בקודש מדי ערב בערבו. אנחנו כאן איתכם בלייב נוסף ביחד בעזרת השם. אתם מוזמנים לבוא ולשתף בעזרת השם, לשתף את השיעור בעזרת השם, ויחד איתכם אנחנו נבוא ונלמד אקטואליה ויהדות כמדי ערב בערבו. אחר כך יהיה אפשרות גם לשאול שאלות, קבלות, ברכות, ובעזרת השם כל איש, כל אישה שיקבל עצמו קבלה, אנחנו גם נברך אותו, נתפלל עליו וכו' וכו', בעזרת השם בלא נדר. אז ידידיי ואהוביי, היום אנחנו נדבר על הפלונטר החדש של צה"ל, שפשוט לא יודעים לעשות, לא יודעים מה לעשות עם כל הגאונות והחוכמה והכלים מכלים שונים, וה-D9 וכל מיני דברים, ומטוסים ומזלטים ויחידת יהלום וכו' וכו' וכו', אבל יש להם פלונטר שהוא ממש פלונטר מאוד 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 קשה. והנה, אולי אתם מהציבור, אולי אתם תביאו פתרון לפלונטר הזה, אולי, לכו תדעו, אולי מישהו כאן יש לו פתרון. אני מוכן להקריא את התגובות שלכם, שאולי זה יתגלגל ויגיע למערכת הביטחון. ובכן, הפלונטר הוא כדלהלן. הכריזו ואמרו שכל מי שמתקרב לגדר בעזה, את הגדר שהמחבלים בשביעי לעשירי באו וחצו אותה באכזריות, ודרכה נכנסו אל כל היישובים שם, אל כל יישובי הספר. אבל מה? פתאום קיבלו הוראה את כל החיילים ששם שנמצאים על הגדר לא לראות במי שמתקרב. ומתקרבים, מחבלים, מתקרבים, אויבים, מתקרבים. ונהיה מזה בלגן. למה? כי בצהל יש כאלה שטוענים מפקירים אותנו. מספיק שיבוא בן אדם אחד עד הגדר עם איזה RPG, יכול השם ירחם, לראות על העמדה, לגמר. מה עושים? מה עושים? ובכן ידידיי ואהוביי, מה עושים עם הפלונטר הזה? ובכן ידידיי ואהוביי, אתם יודעים מה עושים? בודקים מה הסיבה שאמרו לא לראות. אי אפשר לבוא ולהגיד סתם, לא לראות. למה הם אמרו לא לראות? מה, יש בצהל אנשים שלא רוצים לראות במחבלים? אולי. אבל בואו ננסה לבוא ולבדוק באמת את הדברים. וכיום התפרסמה התשובה המלאה למה אמרו לא לראות באותם המחבלים שמתקרבים. שלוש מילים. שימו לב, שלוש מילים שיבואו וישגעו אתכם בצורה דרסטית. שלוש מילים, זו התשובה. חוששים מחטוף ישראלי. הבנתם? מה החשש? כל הזמן קורסים שם בניינים, וכל הזמן נופלים, וקורסים מערות. ייתכן ואחד החטופים שלנו, 136 חטופים, יצליח להשתחרר בכוחות עצמו, ויגיע לגדר, וירצה לחצות לעבור את הגדר. ואז מה? ואז מה יהיה? חס ושלום יראו בו, אחרי שהוא עבר את כל התלאה ואת כל הדברים, יראו ביהודי. אז זה נמצא במצב אחד של פלונטר נורא. הרי גם מי שמתקרב לגדר, אם הוא מחבל, אי אפשר לדעת שהוא מחבל עד שממש הוא מתקרב. הוא יכול להחביא את הנשק אצלו, את חגורות נפץ עליו. אז מה עושים? יורים בכל מי שבא לגדר, לא יורים בכל מי שבא לגדר, גם אם יצעקו לו תעצור, תעצור, לא תמיד הוא ישמע, לא תמיד הוא ישים לב מהפניקה והלחץ על הצד שזה באמת חטוף ישראלי. כבר היה כמה כאלה שהשם ירחם, כואב הלב, ירו בהם חטופים, בטעות, עם כל המצב וכל הבלגן. אז מה עכשיו, לא נראה יותר בעזה כי יש חשש שירות על החטופים? לדעי ואהוביי, הפלונטר הזה זה פלונטר חדש
שכביכול אתה לא יכול אפילו לבוא ולשמור על המסגרת, שימו לב, על המסגרת המינימלית שלך. ככל שמתקרב הקץ של השחרור, שכולם מייחלים ומתפללים שישתחררו אותם החטופים, אז הפלונטר גודל. וזה לא נכון לומר הלוואי שירו על כל מי שבא לגדר. כי הסברנו מה יקרה אם באמת אחד החטופים יבוא ויגרה. יבוא ויתקרב. זה ייתכן. זה יכול להיות. ואני אגיד לכם משהו הרבה יותר זוועתי. על הצעד שישראל תעשה את זה. כל מי שמתקרב לגדר, יירו בו ימח שמם וזכרם. המחבלים, שהם ממש קוראים את המפה כל הזמן. היום התפרסם מסמך בדיוק שהתגלה שם באחת המנהרות, שככל הנראה כתב אותו אפילו סינואר או אחד מחברי מרעב. איך להחליש כאן ולנצח את המערכה, את הציבור הישראלי, לפלג. אז על הצד שישראל תעשה את זה, וכל מי שיבוא, יתקרב לגדר, יירו בו. נגיד יהרגו 100 מחבלים, אתם יודעים מה? 1,000 מחבלים. אבל אז המחבלים, ימח שמם וזכרם, אם אנחנו נעשה עבירות, אז אלוקים ייתן להם דעת, כי בדרך כלל אין להם דעת, וישלחו ישראלי, לך, אתה יכול לחזור הביתה. והוא יתקרב לגדר. וחלילה, חלילה, חלילה, יירו בו. באותו רגע, אחרי שיזהו, במי ירו, יבדקו, יירו, זהו. פה נגמר הסיפור, נגמר המבצע, ולא יירו יותר למי שמתקרב לגדר. אז ידידי ואהובה, אתם מבינים את הפלונטר הזה? הפלונטר הזה, ככל שאתה חושב עליו, אתה משתגע. בפרשת כי תבוא, בפרק כ"ח, פסוק ל"ד, התורה אומרת שחלק מהכללות, שאם אדם בוחר לא לשמור תורה במצוות, הוא יתקלל מי והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. והיית משוגע. מה עושים? אותם מקבלי ההחלטות. מה עושים? אותה שאלה, כמו שאם יעיר כאן אחד הצופים, לגבי הוראות פתיחה באש. הוראות פתיחה באש. מה שהיה כאן בפיגוע בירושלים, בכניסה לעיר בירושלים, אתם זוכרים? שהגיע עורך דין שירה על המחבלים, וירו בו בטעות. מסכן הוא שירו בו, מסכן היורה שחשב שהוא יורה במחבל ועד עכשיו הוא עצור. אז אם אתה תקפיד על כל הוראות פתיחה באש, יריעה בשמיים, יריעה ברגל, יריעה בזה, יריעה בזה, ואם הוא ממשיך, אוהו, זה מחבל יכול לבוא. אי אפשר להקפיד תמיד על הוראות פתיחה באש האלה. ואם אתה לא תקפיד, אולי אתה טועה. חס ושלום, אתה הורג יהודים. ידידיי ואהוביי, אתם מבינים את הפלונטר הנורא שהקדוש ברוך הוא בא והראה לנו שוב פעם, תפסיקו לנסות לבטוח בכוחי ועוצם ידי. גם אם יהיה כאן נשקים, גם אם יהיה כאן נשק לכל אזרח, זה יביא ביטחון? זה יביא ביטחון? השם ירחם. הבלבול הזה, הקללה הזאת, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. זו קללה נוראה וקשה, שמי שיבין אותה, יראה שזה המצב לאשורו היום. צד אחד, אמריקה צריכים אותה, כי אין לנו עדיין זכות לקבל מהנהגה ישירה מבורא עולם. מצד שני, היא עוזרת ומטילה וטו על הגינוי באום, שולחת פצצות, אבל מצד שני קושרת לנו את העיניים. נותנת הוראות, מסכנות חיים. אמר לי מישהו מבפנים שיש נציג שאחראי על כל פצצה, נציג אמריקאי. כל פצצה שנשלחת, לאן נשלחת, וגם
כבר לא מביאים את הפצצות הגדולות, הקטנות. ידידיי ואהוביי, ידידיי ואהוביי, תבינו, קדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, שם אותנו כאן במצב הזה, כאן במצב הבעייתי הזה, המשוגע הזה, כדי שנאמר, אין לנו על מי להישען, אין לנו על מי להישען. לא שר הביטחון ולא ראש ממשלה ולא שר הפנים ולא שר לביטחון פנים. אין לנו על מי להישען. וזה לא רק בגלל השמירה על חיי אזרחי האויב. כי ההוראה הזאת לשמור על אזרחי חלי האויב היא מגיעה מאמריקה. היא מגיעה מחלקים גדולים מהשמאל שהם גם בפיקוד הצבאי. שאין לך בפועל מה לעשות. הם בדרג הפיקודי. או מאמריקה שאם אתה לא תשמור על החוקים לא נביא לך פצצות, לא נביא לך נשק. אז מה תעשה? אם היינו כמו חזקיה המלך, מה שהגמרא בסנהדרין דף צדיק דלת מספרת, הוא הלך לישון וקם בבוקר והנה 185 אלף ראשי גייסות פגרים מתים, השם יקה עליהם מהשמיים. למה? כי חזקיה המלך יהודה עשה כפייה דתית. נעץ חרב בבית המדרש ואמר, מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב. כפייה דתית. והכפייה הדתית הזאת הצליחה. למה? כי אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם וקיבלתם את כל הברכות שבעולם, ביניהם ונתתי שלום בארץ וחרב לא תעבור בארציכם. אנחנו לא במצב הזה. תראו, אפילו אם מנסים להציע הנחת תפילין בגימנסיה בהרצליה, יוצא איזה זקן השמיים להרביץ. לא בא להניח לאותו נער שבא להניח תפילין, מה אכפת לך? אתה רוצה אתה, אל תניח, מה אתה מציק? לא, לא ייתן לו. לא ייתן לו. מה אכפת לך שהוא מניח? מה אכפת לך? הרי אם זה היה כל טקס פגני אחר, של איזה קאט לא היה מפריע לך. ובכן ידידיי ואהוביי, בואו נחשוב אם היו עושים כאן כפייה דתית. שכולם חייבים לבוא וללמוד תורה. איזה בלגן היה קורה? כל ערוצי התקשורת. אבל אתם לא מבינים. במסורת שלנו כיהודים, זה ורק זה מה שהציל אותנו. ובכן, כל הדמיונות, שאם אנחנו נוותר לערבים עוד קצת, שאם אנחנו נבוא וניתן לערבים, אולי לא נתנו להם מספיק, זה מה שיביא שלום. כמו שכותב כאן אחד המגיבים, זה דמיון, זה שקר. אמרו את זה גם לפני גוש קטיף, ומה קיבלנו? היום התפרסם הקליפ של הרעיון של אותו רופא, אם אתם זוכרים, שפינו אותו בגוש קטיף. החיילים מפנים אותו בגוש קטיף והוא בוכה ואומר, יהיה רצח בנתיבות, יהיה טילים על אשקלון, יהיה כניסות של מחבלים, זה מצב סכנה. והיום הוא כבר זקן יותר. שאלו אותו, איך אתה מרגיש להיות נביא זעם וגם נביא אמת? כל מה שאמרת קרה ויותר. אמר, מה אתם חושבים שאני שמח? שצדקתי בזה? לכן ידידיי ואהוביי תבינו, אין שום פתרון, לא מדיני, לא חברתי, לא אזרחי, לא ביטחוני, לא אמריקאי, ולא ישראלי, ולא צבאי. שום דבר, אין פתרון לכל העסק הזה של המחבלים. גם אם עכשיו, אתה יודע מה, בוא נלך לימין הקיצוני. יישבו את כל עזה. הולך? עזה תהפך לבני ברק 2, בסדר? נביא שם חסידים, חסידי גור, חסידי צאנס. בסדר? נגיד, מה אתם חושבים? שזהו? לא יהיה יותר אסונות, לא יהיה יותר פיגועים, לא יהיה יותר השם ירחם. צרות שכאלה, חסר לנו מהצפון, חסר לנו מאיראן, חסר לנו מטורקיה, ממצרים, מירדן. פותחים במסעדה בירדן, קוראים למסעדה אוקטובר 7, זה השם של המסעדה. פותחים מסעדה להאכיל. ירדנים כדי ללעוג ולהנציח את ההצלחה הנוראה שהצלחנו לרצוח ולהרוג ולהשמיד ולאנוס.
תבינו איזה עם זה, תבינו איזה עם נורא זה. ותבינו ידידיי ואהוביי, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מוכן, אני מתחייב לכם, ונתתי שלום בארץ. ונתתי, אומר, אני נתתי, לא ביידן, הזקן הסנילי הזה, שהוא בכלל לא יודע לפעמים איפה הוא נמצא, ואתם יודעים מה הוא? והוא לא מסכים, אותו ביידן לא מסכים, לא מסכים שתהיה התיישבות יהודית בעזה. הוא לא מסכים. איי, איי, איי. ומה לעשות? אתה רוצה טילים, אתה רוצה מטוסים. הוא לא יאשר לך אם אתה לא תהיה ממושמע. אז ידידיי ואהוביי, תבינו, אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה, לא ביידן ולא טראמפ ולא ביבי ולא בנט ולא הרמטכ"ל ההוא ולא גנץ ולא לפיד, אף אחד לא. אם אנחנו נבוא, ידידיי ואהוביי, לשמור את רצון השם, קדוש ברוך הוא מבטיח, ונתתי שלום בארץ. מה הבעיה? הרי בידו נפש כל חי, לקחת את אותם הנשמות של הפגרים המתים האלה, של החיות אדם האלה, הארורים, המחבלים. תורם שיפול עליהם איזה מכת דבר, שיפול עליהם איזה חיידק טורף, שעמותו כולם. מה הבעיה? רק אנחנו צריכים זכויות, ידידיי ואהוביי, 136 יהודים נמצאים שם במצור ובמצוק, תינוק מגיל שנה, עד אנשים מבוגרים, והם עם מחשימה וזכרם לא מרחמים, לא מרחמים. אומר גלנט, רבע מהמחבלים הרגנו, רבע פצענו. נגיד, נשאר לך עוד 50%. נשאר לך עוד 50%. 50% של מחבלים ארורים שנכנסו כאן, 3,000 מחבלים, ראית מה, איזה שמות, איזה, לא מתוששים, לא, הכאב לא עובר, לא עובר על מה שעברנו. זה שנשארו 50%, מה אתה אומר? מה זה הצלחה שחיסלת 50%? הרי תסתכלו את יחסי הכוחות, אם חס ושלום מודיעים שיש מחבל בתל אביב, חמוש, לא מזהים מי זה, לא יודעים מי זה, כי הוא מחביא את הנשק. הוא מחביא את החגורת נפץ. אתם יודעים מה קורה לתל אביב? היא נהפכת בבת אחת יותר טוב מיום כיפור. אין נפש חיה בחוץ, אין מכוניות, אין כלום. אם מפרסמים שיש מחבל עם RPG מוסתר, אף אדם לא יוצא, משביטים, סוגרים חנויות, עניינים, בלאגנים, משטרות, חיילים. ואם מפרסמים שזה 10 מחבלים, ועדיין, 100 מחבלים, נגמר. כל מחוז תל אביב, כל כביש החוף, נגמר. אף אחד לא יוצא מהבית, אנשים סגורים בממדים, ולא יכולים להוציא את... למה? שמרחם. ידידיי ואהוביי, זה מה שהיה, זה מה שהיה בדרום. אז מה אתה אומר לי? בסדר, נגיד שאתה צודק, חיסלנו 50%. נגיד הרגת 50%, אבל יש עוד 50%, זה המון, המון, המון. 100 מחבלים יכולים להשתיק פה את כל המדינה. ידידיי ואהוביי, תבינו, הקדוש ברוך הוא, מתוך המקרים שמביא אותנו להתבוננות, בניי אהוביי, כל מה שעשיתי לא עשיתי, אלא בשבילכם. תתבוננו, תחכימו, תשכילו. ובטוח שככל שאנחנו נחזור בתשובה, חרבם תבוא בליבם. וכשותם תשברנה. הכל כתוב בתורה. פרשת בחוקותיי, פרשת כי תבוא, פרשת האזינו, כל המחדלים, כל הבעיות, כל הדברים, הכל כתוב בתורה. הקדוש ברוך הוא כתב בתורה, וזהו. והבוחר יבחר. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד. איי איי איי, ישתבח שמו לעד.
ירחם על עמו ישראל ויושיע ויגן כל השבויים. יצאו מצרה לרווחה, מאפלה לאורה, משיבוד לגאולה. והפצועים יתרפו ברפואה שלמה. ויהי רצון שיתקיים לנו כבר ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. וחרפת עמו יסיר. אתם יודעים מה זה וחרפת עמו יסיר? אתם יודעים מה היה המודעה בערוצי החדשות היום? מתחים כבדים בכל גוש דן, החמאס דוחה את עסקת החטופים. מה קורה פה? נהיה חמאסניק מתואב, הוא מנהל את המדינה. מתי לראות? מתי להסכים לעסקת החטופים? עבדים משלו בנו, אותם החמאסניקים הארורים, הפלסטינים המחבלים, ימח שמם וזכרם. אתם שרוצים משתקים את המדינה. לכן ידידיי ואהוביי, הכל תלוי בנו. וחרפת עמו יסיר, זאת שאנחנו מתפללים לאלוקי השמיים. ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, תסיר את החרפה הזאת. שכל איזה עזתים, כפכפים, שלא יודע אפילו כמה זה ארבע ועוד ארבע, והוא נכה במוח שלו, יכול ללחוץ על כפתור שיכול לשתק את גוש דן, שיכול לראות מאות טילים. כן אהוביי, בואו נתחזק, בואו נכיר, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבר של כל לשון. נכיר בכוחו של האלוקים, נקבל על עצמנו עול תורה, ובלי ספק נזכה לגאולת עולמים, לישועת עולמים, אמן, כן יהי רצון. למי שיש שאלות, בבקשה. שמעת על הספר תיקונים החדשים של הרמח"ל הקדוש, תיקוני הזוהר? כן. 70 תיקונים, כן. האם ללמוד אותו? תלמד הלכות. יותר חשוב, כדי שתדע איך לא חלילה להיכשל באיסורים. כיפה לא רשום בתורה, אז למה אתה עושה את זה? כיפה רשומה בתורה, למה אתה אומר לא רשום? לא בפסוק מפורש, אבל יש פסוק שאומר, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. אם יש חשש לשבירת אצבע של הרגל, האם מותר להתקשר לאמבולנס בשבת? אם זה שבר באופן כזה שזה מתחיל להתנפח וזה במקום שהוא מסוכן, מקילים בזה גם על סכנת איבר לחלל שבת. כבוד הרב, האם צריך להסכים לשחרר את כל המחבלים על 35 חטופים? ובכן, אתם צריכים להבין, זה גם אחד מהפלונטרים. אחד מהפלונטרים הקשים ביותר. שחרר מחבלים, לא לשחרר מחבלים. עשיתי על זה שיעור. אבל זה כל, כל המצב הזה של והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. ערב טוב, כבוד הרב, אני שומר שבת, אך ירדתי באמונה. איך נתחזק? תשמע שיעורי תורה, תלמד תורה. ככל שאתה מכניס לעצמך תינופת לראש, דברים שהם לא תורה, יורדת לך אמונה. ככל שאתה מכניס לעצמך קדושה, מתחזקת לך אמונה. כל יום, שעה תורה, מינימום בתעני דיבור, ועוד שעה שמיעת שיעורים. תעשה את זה, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לך כוחות אדירים לבוא ולהתמודד בניסיונות הקשים. כבוד הרב, האם כתיבת פסוקים מהתורה בשפה הערבית על דף מצריך גניזה? כן. צריך גניזה, בכל לשון שאתה כותב, צריך לבוא ולגנוז. מה שאני ממליץ לך, לא ללמד פסוקים בשפה הערבית, תבוא ותלמד סיפורים. סיפורים וכדומה וכל הדברים האלו, במיוחד אם אתה מלמד גויים. ובכן ידידיי ואהוביי, מי שיש לו עוד שאלות, מי שיש לו קבלות. שבויים מחללי שבת בפרסיה, האם גם פודים בכל מחיר? גם על זה יש לנו את הנקודה הזאת, שכן, שבאנו ודיברנו שגם היום מחללים שבת, אפילו בשביל מחלל שבת בפרסיה, וכן דעת מרן הרב עובדיה. אני אשמח להתייעץ איתך בפרטי בנושא, באהבה ובשמחה. כל מי שרוצה להתייעץ בפרטי, נשמח לבוא ולעזור. כבוד הרב, אני הומו, מה עליי לעשות כלפי התורה מבחינה מינית? ידידי היקר, יש את הנטייה בעצמה ויש את המעשה בעצמו. הנטייה היא לא אסורה, המעשה הוא אסור. לדוגמה, אני אקצין כדי שתבין. אחד יש לו נטייה לגנוב, נטייה לרצוח. הנטייה הזאת היא נטייה.
אולי מולדת, אולי לא מולדת, לא משנה. לא ניכנס לזה עכשיו. אבל מה? יש את הנטייה. האם הוא עכשיו יזרום עם הנטייה הזאת? אסור לו. אז זאת אומרת, הנטייה מצד עצמה, גם אם היא מולדת, רוב הפעמים לא, גם אם היא מולדת, אסור לך לבוא ולבצע את האקט המיני עם גברים. זה איסור תורה, זה איסור קרת, זה איסור סקילה, זה איסור חמור בתורה. תשמע את השיעור שלי שנקרא איך לצאת מכל תאווה. יש לי שיעור על החומר הזה. ובעזרת השם, אם אתה באמת רציני, נוכל בעזרת השם גם לעזור לך. לגבי השחיטות של הבשר, ידידיי ואהוביי, אני לא אכחד ואני לא אגיד לכם שהכל כשר, הכל בסדר. יש בעיות, יש בעיות. אבל זה לא נכון לבוא ולהגיד שהכל טרפה והכל וכו' וכו'. אפשר לקחת, תשאל את הרב שלך איזה כשרויות הוא יודע, ותאכל את הכשרויות הללו. כבוד הרב, האם מותר לאכול באמצע מזמור התהילים? מותר. כדאי אבל שיהיה בין מזמור למזמור. למה השם עושה אנשים כאלה, הומוסקסואלים? ובכן, זה לא השם עושה, ידידי היקר. רוב המקרים, רוב ככל, זה בכלל לא מולד. גם אם אתה מולד, שים לב, השם נותן לך את הכוח האדיר לעמוד בזה. כמו שהוא נותן לכל אדם עם נטיות. אדם הוא כעסן. לא יכול לשלוט על הכעס שלי. אין כזה דבר. כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אין כזה דבר, לא יכול לשלוט. ולכן בכל ענייני התאווה, אדם שאומר שהוא לא יכול לשלוט בתאווה שלו, הוא כופר. או שאתה הופך את אלוקים ללא קיים, כי אם הוא נותן כזה ניסיון ומצווה עליו, לא יכול להיות. או שחס ושלום אתה הופך שהתורה לא מן השמיים, והתורה התבטלה היום, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. איך באמת אפשר לבוא ולעבוד על המידות? לימוד מוסר כל יום. כשאדם קם בבוקר והולך לשירותים, אחרי שהוא נוטל ידיים, מברך על נטילת ידיים, ואחר מכן, אשר יצר. בסדר, אנחנו כאן עומדים לפני סיום, ידידיי ואהוביי. מי שיש לו עוד שאלות שיפנה בפרטי, בעזרת השם. יהי רצון שנזכה להגדיל תורה ולאדירה, לעמול בתורה, לחזור בתשובה ולעשות רצון השם כרצונו. אמן כן יהי רצון, מי שיש לו עוד שאלות, יכול לבוא ולפנות בפרטי, בעזרת השם. נשתדל לעזור לכולם. לילה טוב, בשורות טובות. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם שתזכו לחזור בתשובה ולעשות רצון השם. מי שמוכן לקבל על עצמו קבלות, קבלות רוחניות באהבה ובשמחה, תשלחו בפרטי, נברך אתכם, נתפלל עליכם, שנשמע ונתבשר בשורות טובות, ישועת עולמים, תשועת עולמים. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הגדילו תורה לאדירה, אמן ואמן.